וברכה, צופים יקרים. היום אני רוצה לדבר על נושא מאוד מאוד חשוב שנוגע לכל אחד ואחד מאיתנו. הגמרא אומרת, בכל יום ויום יוצאת בת קול מאחורי ואומרת, אוי להם לבריות מלבונה של תורה. שובו בנים שובבים. האם מישהו בזמן האחרון מאיתנו שמע את הבת קול הזאת? אף אחד לא שמע. שואל הבעל שם טוב הקדוש, אם היא יוצאת, למה אנחנו לא שומעים אותה? ואם אנחנו לא שומעים אותה, למה היא יוצאת? זה ברכה לבטלה הרי. אם הקדוש ברוך הוא רוצה להעיר אותנו ולחזק אותנו, אז למה אנחנו שומעים את הבת קול הזאת שתעיר אותנו? אומר הבעל שם טוב הקדוש, שומעים גם שומעים. בכל יום ויום יש לאדם איזה שעה שיש לו איזה בבטן שלו, ברגש הפנימי שלו, איזה הערה כזאת שאדם אומר, זה לא בסדר, אני רוצה להתחזק יותר. אני רוצה לעשות יותר, אני לא מרגיש שאני מוצא את הכוחות שלי. נמאס לי כבר שנים אני באותו מקום. אני כל פעם אומר שאני אשתנה ואני נשאר אותו דבר. כל אחד יש לו איזה שעה ביום, איזה נקודה קטנה, שאדם יש לו איזה משהו שהוא מחפש להתקדם בו. אומר הבעל שם טוב הקדוש, זה אותו רגע הנשמה שמע את הבת קול הזאת. האם אתה יודע לקחת את הבת קול הזאת, את הנקודה הפנימית הזאת שמתעוררת בנו, אנחנו לוקחים אותה הלאה ומתקדמים איתה, או שאנחנו אומרים, טוב, מה לעשות? בדרך כלל זה עובר בצורה, מה לעשות? זה אני, ככה נולדתי, זה המקום שאני נמצא, ויאללה, מספיק, אין מה לעשות, כנראה שבדור הזה אני לא אהיה משהו מיוחד, אולי גלגול הבא. לא. אומר הבעל שם טוב הקדוש, כל יהודי צריך לקחת את הנקודה הזאת איתו, ולקחת אותה ולהתקדם איתה ולהרים אותה, הנה, כן, אני אתחזק, אני אעשה עוד משהו. מצאנו אצל יתרו. יתרו, בגיל 115, אומר המדרש, הלך לכיוון עם ישראל להתגייר. הלו, תגיד לי מה, אתה נורמלי? אתה היית כומר לעבודה זרה הגדול ביותר בעולם, הפיפירו הגדול ביותר, עבדת את כל העבודה זרה שבעולם. נכון הבנת שהכל שקר וחזר, אתה בן 115. עזוב, תישאר איפה שאתה נמצא, יש לך כבוד, יש לך עושר, יש לך הכל. מה אתה צריך עכשיו? לרדת מגדולתך, ללכת לכיוון המדבר, מי אמר שיקבלו אותך, איך יקבלו אותך, מה יהיה ממך? אולי בגלגול הבא יהיה משהו טוב, אבל עכשיו? עזוב, אתה פק תוקף כבר אפשר להגיד. לא. רבי עקיבא בגיל 40, חוזר בתשובה, כולם יודעים מה יצא רבי עקיבא, תלמידיו, רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בלנס, רבי יוסי, רבי יהודה וכו'. איפה? יכל להגיד מה, עזוב, אתה בגיל 40, לא. אומר יתרו, אני בגיל 115, עוזב את הכל. מאיפה הוא חזר בתשובה? אומר רש"י הקדוש, וישמע יתרו מה שמועה שמע הוא בא. מה הוא שמע? מלחמת עמלק וקריעת ים סוף. אומר החידה, מילא קריעת ים סוף אני מבין, מה יחזיר את יתרו הביתה? מעמד כל כך גדול, כל מימות שבעולם נפתחו, אדם נמצא עם הכוס שתייה שלו, עם הצלחת מרק, איפה שהוא נמצא, המים נקרעים. כל העולם ראה את זה. זה דבר מפעים, זה הדבר הגדול ביותר שהיה מאז בריאת העולם. בוודאי שזה ייתן לו דחף לחזור ולהתגייר, להיות חלק מעם ישראל. והמלחמת, עמלק, בסדר, זאת מלחמה שהיה לעם ישראל מול העמלק. מה כל כך מפעים במלחמת עמלק? אומר החידה הקדוש, מה שיחזיר את יתרו זה באמת קריעת ים סוף. אבל מלחמת עמלק זירז אותו ללכת ולהתגייר ולחזור בתשובה. למה? עמלק מיד אחרי קריעת ים סוף הלך, אמר, אני אלחם עם עם ישראל, אני אראה לכולם שזה לא משהו אלוקי, לא מלא משמיים. אני אקרר את האמבטיה. אני אראה להם שזה סתם עוד איזה נס שהיה להם שאפשר להסביר אותו על דרך הטבע. אמר יתרו, אם אני לא הולך הרגע הזה, בגיל הזה, בשנייה הזאת, אני עוזב את הכל והולך לכיוון המדבר, עמלק גם יקרר אותי. עמלק גם ישפיע עליי שאני לא אחזור בתשובה ואני אגיד, עזוב, פעם אחרת, אולי בגלגול הבא. אני ברגע זה עוזב את הכל והולך לכיוון המדבר ומתקרב ליהדות. כמה הדבר הזה מחייב אותנו? כמה פעמים ביום, במהלך השנה, אתה יוצא משיעור טוב, מסרטון טוב, מחבר שדיבר איתך, מחברה שדיברה איתך, משהו שאתה אומר, זהו, אני מפסיק עם הדבר הלא טוב שאני עושה, אני מתחזק, אני מקבל את על עצמי, אני מקבל עליי משהו שאני אעשה אותו כמו שצריך, אבל פתאום עובר איזה רוח מנשבת ככה, טוב, בסדר, עוד שיעור, יצאת מהשיעור, חבר דיבר, חברה דיברה, וזהו, חוזרים לשגרה, ואופ, שוכחים מה שהיה. חוזרים לשגרת החיים ושום דבר. מיתרו אנחנו לומדים מסוד הגדול, להיזהר ממלחמת עמלק. יש לנו עמלק כל יום ויום איתנו, עמלק זה העץ הרע שמנסה להכניס אותנו לשגרה ולשכוח מהדברי תורה, מהמוסר, מהחיזוקים, מכל יום שהקדוש ברוך הוא מדבר איתנו, באוטו, בכביש, במסעדה, כל מקום שאנחנו נמצאים, הקדוש ברוך הוא רומז לנו, הלו, הבן שלי, תתעורר! באוטו כמה פעמים אתה מרגיש שהקדוש ברוך הוא מזיז לך את היד, יכלת לעשות תאונה, יכלת לעשות משהו מפחיד, והקדוש ברוך הוא הציל אותך.
כמה אתה הולך ברחוב ואתה מרגיש, בוא נאכלתי ליפול לקרות אסון וקדוש ברוך הוא יציא אותנו. כל יום הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו, אבל אנחנו, בסדר, קרה. לא, קרה זה המלאק. קרה זה המלאק שבא לקרר את האמבטיה. כל מה שקורה לנו צריכים לקחת אותו איתנו ולמנף אותו לעבודת השם. הנה, עכשיו אני מתחזק, אבל בקטנות. חלק מהמלאק זה לתת לאדם העץ הערה שהוא מקבל על עצמו הרים וגבעות, הוא אומר, זהו, מהיום אני אהיה תנא דבי אליהו. לא תנא ולא דבי אליהו, בסוף לא יוצא ממך כלום. החוכמה, בקטנה. כמו שהעץ הערה לא יגיד לך מחר, לך תחלל שבת, תגיד לו, לך הביתה, נו. הוא יבוא אליך, עזוב, אל תקפיד בהלכה פשוטה בשבת. אל תקפיד בתפילה במניין, בקטנה הוא בא אליך עד שהוא מוריד אותך לבאר שחת, ככה אנחנו הולכים מול העץ הערה, מול המלאק, בקטנות. אני מתחזק עוד 5 דקות ביום. אם לא התפעלתי עד היום במניין, תפילה אחת במניין. אם לא למדתי ברצף, 10 דקות ברצף, לא 3 שעות סדר. כל דבר בקטנה, עוד בקטנה, עוד בקטנה, עוד בקטנה, ואת יום אחד אנחנו נראה, וואו, איזה יופי, לאן הגענו, הכל? לאט לאט. יהי רצון שנזכה בעזרת השם ללכת ולנצל את החיבור שהקדוש ברוך הוא מדבר איתנו כל יום, לקחת אותו איתנו ולא שיחמוק לנו בין הידיים, ולזכות להתקרב לקדוש ברוך הוא בתוך אהבה ורצון, אמן כן יהי רצון.